אל האורחת הראשונה שלנו עכשיו, מירה עווד, שלום. שלום מירן, מה שלומך? אני בסדר, אני חושב אבל שהמצב בחוץ פחות בסדר, ואיתך אנחנו כמובן מדברים על מה שקורה עכשיו בתוך החברה הערבית, האלימות המשתוללת בכלל, והאלימות והרציחות של נשים ערביות בפרט. מה עובר עלייך כשאת כל כך קרובה למה שאת רואה בתוך החברה שלך, בתוך החברה הערבית בימים אלה, כשמדובר על מעשי רצח של נשים? תשמע, הנושא הזה תמיד בער בליבי. מאז שאני קטנה אני זוכרת סיפורים כאלה שהקלות הבלתי נסבלת הזאת של רצח נשים על רקע מה שאוהבים לכנות כבוד המשפחה ועוד כל מיני דברים. אני קוראת לזה אגו גברי. אנחנו עושים הנחות כשאנחנו אומרים כבוד המשפחה, זה לא זה. זה פשוט חוסר יכולת להתמודד עם כל מיני דברים כראוי. מה את רואה שאנחנו היהודים לא רואים? כלומר, מה מי שאינו שייך לחברה הזאת מפספס כשמדובר במספרים המטורפים של מעשי אלימות בכלל ורצח נשים בפרט, ערביות? אני לא חושבת שאתם מפספסים יותר מדי. תחשוב על כל חברה יותר שמרנית מהחברה התל אביבית, בסדר? או החיפאית. כל חברה שמרנית היא רוצה להסתיר את הבעיות שלה ורוצים להשאיר את זה בבית. אז כופים על נשים שתיקה. כופים על נשים לסבול את חוסר הידע של הגבר להתמודד עם כל מיני בעיות. אני די מאמינה שזה ככה בכל חברה שמרנית, אני די בטוחה שזה נמצא גם בחברה החרדית, אולי אין לנו סטטיסטיקות משם, אבל כן, לי כואב מאוד מה שקורה בחברה שלי, שממנה באתי, שיש שם שכנות שלי ויש שם מכרות שלי, ועצוב לי וקשה לי, ואני רוצה לצעוק את הצעקה הזאת. וכן, כל הזמן, אתה יודע, חוזרים אליי, אומרים לי, צריך לחנך, לחנך. נכון, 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 נכון. צריך לחנך. אני גם בעד לחנך, וגם ביוזמות אברהם אנחנו מדברים, גם על חינוך בתוך החברה הערבית. אז הזכרת עכשיו את יוזמות אברהם, את חברת הנהלה בעמותת יוזמות אברהם. והעמותה הזאת, כמו עוד כמה עמותות וארגונים שפועלים למיגור האלימות בחברה הערבית בכלל, משיקים בימים אלה קמפיין חדש, שתפקידו או תכליתו לעצור את שפיכות הדמים ולקרוא לממשלה לגבש תוכנית מקיפה ומימון לתוכנית מקיפה. מירה עווד, את מאמינה שסרטונים כאלה, קמפיין כזה יכול לשנות משהו? צריך לתת טיפול, צריך לתת מענה לנשים בשטח שסובלות כרגע. הסיפור המזעזע עם וופא, כנראה אני לאחרונה שקרה, זו אישה שכבר הגישה תלונה, שכבר היה עניין, היה בית משפט, היה גירושים, ואז הוא רצח אותה. לא היה לה הגנה בסיסית, לא היה לה את האמצעים. כלומר, את אומרת, זה מקרה מובהק שבו המדינה קשלה על כל מוסדותיה, אם זה בית המשפט, או המשטרה, או כל מי שהיה צריך למנוע את הרצח. פשוט חוסר זיהוי של מצב מיוחד, של סכנה מיוחדת ואיום מיוחד, וצריך לתת לו מענה מסוג מסוים. עווד, לסיום, את מספרת לי לפני השיחה הזאת בשידור, שאת מכירה מקרוב את הנושא, כי אימך עבדה במשך שנים במקלט שסייע בצפון, אולי המקלט היחיד בצפון לנשים. המקלט היחיד בארץ לנשים ערביות הוא בצפון. היחיד בכל הארץ, דובר ערבית עם גם הבטחה מוגברת ויכולת באמת לגונן על הנשים, הוא בצפון, ואימא שלי עבדה שם שנים על גבי שנים, ואני כילדה גדלתי על הסיפורים האלו של נשים שעושות את הצעד. זאת אומרת, יוצאות מהבית, זה נשים שיזמו ועשו את מה שצריך, לקחו את הילדים שלהן, עזבו את הבית, הלכו לבקש עזרה, נכנסו למקלט לנשים מוכות, נפגעות, אלימות, גוננו עליהם שמה, נתנו להם את הפתרון הזה במרכז היחיד הזה שקיים בכל הארץ, אבל אז, שוב, הייתה חסרה תשתית של המשכיות. מירה עווד. היוצרת, הזמרת מירה עווד, ולצורך השיחה הזאת שלנו כאן, חברת הנהלה בעמותת יוזמות אברהם, עמותה אחת מתוך כמה ארגונים שבימים אלה משיקים את הפרויקט, בפעם המי יודע כמה, במסגרת הניסיון המי יודע כמה, להפחית את הרציחות בחברה הערבית, וזה אחרי 16 נשים שנרצחו בחברה הערבית מתחילת השנה. מירה עווד, תודה רבה לך.